בוקר טוב, יום ראשון, י"ט באדר א', כלל העולה, שהסומך גאולה לתפילה כוותיקין, שהוא תפילה עם דמדומי חמה, ניצול בו ביום מחטא. ‫לכן הוא מאמרם לסמוך גאולה לתפילה בתפילה של ערבית. כבר כתב הראש, ‫דאותם המקדימים להתפלל ערבית קודם צאת הכוכבים, אי אפשר לסמוך גאולה לתפילה ‫כראוי זמן קריאת מה של ערבית מצאת הכוכבים. רק ראוי להתפלל עם סט הכוכבים, ואז סומך גאולה לתפילה כמו בשחרית. והנה יש באמת להבין מה שאמרו, למען אריכון ימיך על האדמה כתיב. באמת למה? הלא זהו שכר על שמירת מצווה, ולמה לא יהיה לשומר מצוות בחוץ לארץ שכר גם כן? וחס וחלילה אבד סברם ליושבים בגולה, אלא תורת השם בכל העולם ניתנה. ‫וצריך לומר, דגביה יהודה, ‫שאמר לו אביו, ‫עלה לבירה, בר חינן, ‫ודלמה מערער בעבירה הווה. אבל... ‫הרי דאף שנאמר אריכות ימים, ‫היא מערער בעבירה, ‫מכל שכן שעשה עבירה בפועל, ‫שלחו לאלמא בתל השכר ההוא בעולם הזה. ‫ובטלה אריכותיהם, ‫ואמרים להם, ‫בירושלים מעולם לא לן אדם בחטא, ‫כי תמידים מחפרים יום ולילה. ‫פרשום דברים שמפרשים, ‫דלהו דקף דווקא ירושלים. רק הקרא מכנה כל ארץ ישראל בשם ירושלים. דקרקטי, צדק ילין בה. לכל דברי ירמיהו וישעיהו, וכי על ירושלים לבד נאמרו, עלו על כל ארץ ישראל. רק שהכל תפל ירושלים, וזה פשוט. אם כן, אתי שפיר, דעה לאדמה שהיא ארץ ישראל, חל ייעוד השכר למען ירחון ימיך. דלא היה סיפק ביד העבירה לבטלו, שהרי לא לנה דם בעבירה. כי התמידים היו מכפרים. אבל בחוץ לארץ, זה אין להם כפרה זו. אם כן, מי גבר אשר יעבור יום ולא יחטא? ואם כן, לא חל היהודו. לכך נאמר שפיר על האדמה, וזו הייתה שאלתו. איק עשה בבבל, תמר, שערי על האדמה כתיב. ושם היו מנוקים מעוון בגלל הקורבנות, מה שאין כן בחוץ לארץ. אבל קדשמא דמק דמי שמשכימים להתפלל בדמדומי חמה כוותיקים. ומח שחי לבית כנסת, דהיינו בערב מקדימים להתפלל עם צאת הכוכבים, ואם כן סומכים גאולה לתפילה כראוי, והוא להגן לבל ינזקו כל היום, והיינו שיהיו ניצולים מפשע וחטא. אם כן שפיר חל שכר מצווה ויהודה על אריכות ימים, ולכך הם זקנים בימים, והיינו דעה נלווה. עכשיו, אל תשפיר. אדור אתם. ראו כמה חביבה מצווה בשעתה להקדים ולהתפלל כראוי אין שחרית אין ערבית ולא כימות הקיץ שאתם מתפללים מנחה וגם העריב ממש סמוך הוא, אה? ערביית עדיין שיטס קוטל את התופעה הזאת או אפשר קודם פלגה מנחה לא כן הוא ראוי ונכון ואיך יתפלל, ייתכן להתפלל על שכיבנו ואחר כך תלכו ארוכות וקצרות ברחובות ותרבו בדברים בטלים ושיחה של שטות ורבים אשר ישקיעו ממש בלי קריאת שמע על בורייה. וחד אשר נשאר לנו בגולה להגן מחטא ופשע ולהרבות שכר באורך ימינו, בזה ובבא, תאבדו בנקל. ואין צריך לומר שאין לשיח בין גאולה לתפילה, או חזנים המנגנים בין גאולה לתפילה בניגונים. ומעריכים ביותר מכדי שיגמור כולו, בלי ספק כי התפילה אצלם מאוד במרוצה, ודילוגם אהבה. אז אב ההפסק גמור במכשלה תחת ידינו. ואמת כאן מחיתי על כל החזנים עד אחרי תפילת שמונה עשרה ועד בכלל מבלי לשורר ולנגן דבר מה. ועיבדו את השם ביראה וממני ילמדו כל העולם לעשות כן. ואנחנו בית הכנסת שחידשנו נחדש ברית להשם להתפלל שם בכוונה למאוד. והרל וטמא ושעור המבאיש לא יבוא בית השם. כי אם נכבס ליבנו בבורית להתפלל השם שחרית וערבית. ונשוב למה שהתחנו כי בבלעם כל הברכות חזרו. יש להקשות באמת למה חזרו. <אמת>, אמת, כי כוונתו הייתה לקללם, אבל לא נודע כי כל כוחו היה רק ברגע שכועס השם. אבל אם יקלל זולת זמן זה, אין בקללותו ממש, ולא יעשה פרי. ובאותם הימים אברה בגמרא שלא כעס השם. אם כן, אף אילו קלל בפה מלא, היה כלא נחשב, כי לא זעם השם. ואף כי בפיו יברך. אז בקיצור, למה, למה זה חזר, הקללות? וצריך לומר שכבר ידוע מה שכתוב בגמרא. שאומרים לאן אל זועם בכל יום, וכמה זעמו רגע, וכמה רגע אחד מחמשת אלפים. שבשעה. ואין כל בריאה יכולה לכוון חוץ מבלעם הרשע. והיה לנו דכתיב למען דעת צדקות השם. אמר הקדוש ברוך הוא, כמה צדקות עשיתי עמכם, שלא כעסתי בימי בלעם. וכמה זה המורגה, וכמה רגע קמים כמאמרים. יש להבין, כפל הדברים, שכבר אמר בתחילה כמה זה המורגה. וחזר ואמר שנית, וכמה זה המורגה. תרתי למה לי. והוא מיותר ואין לו עניין כלל. וביותר קשה על דילאל אמר רגע הוא אחד מחמשת אלפים. בסוף אמר כמאמרה ממה אפשר. אם שיעורים מתחלפים, אם כן ורק מה סותרים זה זה מיני ובין, ואם הם שווים, למה נתן תחילה דבריו שיעור רע, בסוף שיעור אחר. אבל אל ייתן שיעור אחד השווה והיותר מבורר, אבל אל ילומר, אז צריך לנקוט בלשון ברורה, בעזרת השם המשך יבוא מחר.